Hasta ahí no te evita papelino, pa. El Valentino. Sfidi, איפה ולנטינו? אמרתי לך לקבוע איתו בשנונה. תראה, אתה יודע, שנונה זה לא שנונה, הוולנטינו זה לא ולנטינו, הוא כבר לא כזה כוכב, הוא כמו סמרטוט. ספידי, כמה הוא חייב לנו על הסנין? על מה? על הסנין. על מה אני לא מבין? תגיד לי מה, אתה סתום? אתה לא מבין עברית. אמרתי סנין. סנין, עם סון בנון. עם סון ונון, אז תגיד, סנין? בוס, אצלך סון זה לא סון, נון זה לא נון. תראה בוס, אל תיפגע, אבל אתה יש לך בעיה בדיקציה. אתה יודע, ספידי, אם אני הייתי לוקח את הנוח שלך ושם אותו בנחניאלי, הוא בא בקיץ. רגע, בוס, מה לא בקיץ? שמש, בחורות, יין, אני צ'נקרן הגנה, מה זה תענוג? בוא'נה, אתה מטומטם לגמרי. כמה ולנטינו חייב לנו על הסנין? רגע, אני אבדוק בפנקס, אלוויס פרסלי לא, ג'ון טראוולטה סגר את החוב, מושי קפיה... מי זה מושי קפיה? מה קרה לך, בוס? אני לא זנין, אני לא פנוי. בוא'נה, אתה מטומטם לגמרי. אתה יודע מה? בעצם אם אני לוקח המוח שלך ושם אותו בנחניאל... אני יודע, הוא בא בקיץ. לא, הוא לא בא בכלל מטומטם. איך קבצת לשם? כמה חייב ולנטינו? שנונת תלדין, שנונה מאוד, שנונים ושנונה, נקודה שנונה. שנונה, לא יכולת לבחור מספר יותר טוב, 12? תראה, הנה הכוכב הגיע. איזה כוכב, בוס. תראה איך הוא נראה, כמו איזה סמרטוט. ספידי, גונזלס, סליחה על האיחור. לא השגתי את הכסף. ואני צריך עוד סמים. אתם החברים היחידים שיש לי. כמה מרגש. ממש כואב לי עליהם. אתם מבינים? כשהייתי כוכב הכל היה שונה. את הכסף תמיד קיבלתם. תנו לי חודש, חודשיים ואני בכותרות. זה עניין של זמן. תקשיב, ולנטינו, יש לך יוניים, כי אחרת יהיה לך קשה מאוד להיות כוכב בלי רגליים. וזה לבן אדם.